שנת 2022 הייתה שנת שיא בקליטת עלייה מאז תחילת שנות ה-2000. כמעט 75,000 עולים חדשים עלו לישראל, רובם מרוסיה ומאוקראינה בעקבות המלחמה. בשבוע שעבר הגיעו לכאן מאות עולים חדשים מצפון אמריקה בטיסה מרגשת במיוחד של נפש בנפש. רבע מהם חיילים בודדים. ליוויתי אותם במסע המרגש הזה כל הדרך מניו יורק. הנה הכתבה. אלו תמיד מרגשות את כולנו, מראות של עולים חדשים יורדים מהמטוס. אבל השנה, במיוחד, בצל קריאות של ישראלים לרדת מארץ, התמונות האלה מרגשות במיוחד. I'm floating on top of this world. I don't think I've ever been happier than I am today. We finally made it. We are over the moon. עם 15 עולות ועולים חדשים מארצות הברית וקנדה הגיעו לכאן בטיסה מיוחדת של ארגון נפש בנפש בשיתוף משרד העלייה והקליטה, הסוכנות היהודית קרן קיימת לישראל ו-JNF ארצות הברית. הפרידה הקשה מהמשפחות התחילה כבר בשדה התעופה בניו יורק. אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים. רבע מהעולים בטיסה הזו הם צעירים שיהפכו בקרוב לחיילים בודדים. באווירה הנפיצה שנוצרה בארץ על רקע הקריאות של חלק מחיילי המילואים בצה"ל שלא להתייצב לשירות, התמונות האלה מרגשות השנה אפילו יותר. I want to go through my parents' paths and I want to follow what they did and how they motivated me to do this, and it was my idea to do this as well because I want to serve for my country and fight for my country. אני תמיד רציתי להתגייס מגיל קטן. אני כאילו יש לי אהבה לארץ ואני מרגישה שכאילו אני לא יכולה רק לקחת, אני צריכה גם לתת מעצמי. היה לי כולנו את הזכות לבחור אחרי שסיימנו את האוניברסיטאות. אני בת 22. לעשות את הצעד הזה, ועם כל מה שלמדנו באוניברסיטה, עם כל מה שלמדנו פה בארצות הברית, לבוא ולחזור לארץ ולתרום לצבא. כולנו הבנו זה שחווינו הרבה אנטישמיות, וישראל זה המקום היחידי שלנו. אנחנו רוצים לבוא לארץ, לתרום לארץ, עם כל מה שלמדנו באוניברסיטאות, בבית ספר, לבוא ולקחת את כל הכלים האלה, ואיך שאפשר לעזור, רק לעזור לארץ. בין העולים גם 7 רופאים ו-15 אנשי רפואה שעזבו את המדינה שמשלמת את המשכורות הגבוהות בעולם לרופאים, וכל זה בשם הציונות. הילדים, תמיד הסברתי להם שבסופו של דבר ישראל היא המדינה של היהודים, וירושלים, והיינו בכותל, ויש סיבה למה סבא וסבתא שלהם היו בשואה, והנה אנחנו פשוט עושים את זה, ואני רוצה להגיד לכולכם שאבא גאה בכם אחד אחד. אנחנו מתרגשים מאוד להיות כאן בטיסה המיוחדת של העולים מארצות הברית, כמעט 250 עולים שמגיעים, עשרות חיילים שמגיעים במיוחד כדי להתגייס בישראל, ומשפחות שמגיעות כדי להקים את החיים שלהם בארץ, ואין מרגש מזה. יש פה 45 חיילים, כאלה שבאים להתגייס. יש פה 22 אנשי מקצועות רפואה, 7 רופאים עלו בטיסה הזאת היום. 75 ילדים שהם דור העתיד של מדינת ישראל. עשינו הכל כדי להנגיש להם את הבירוקרטיה. הם מגיעים לפה כדי לתת למדינת ישראל, כדי להיות חלק ממדינת ישראל. אנחנו ממש ממש שמחים, ממש נרגשים, ואנחנו בטוחים שזה יביא עוד הרבה מטוסים אחריו. מרגש מחדש שיהודים ממשיכים לעלות לארצה, לשוב לארץ, מה שהתחלנו לפני כמה עשרות שנים בראשית הציונות, וזה ממשיך וקורה יום יום. אין דבר יותר מרענן ומחזק את מדינת ישראל מאשר לראות עוד ועוד יהודים שובים לארץ. החלק הקשה באמת מתחיל עכשיו, לסייע להם להשתלב בחברה הישראלית ולהישאר כאן לעוד שנים רבות. מה שבטוח, את היום המרגש הזה הם יזכרו לשארית חייהם. Thank you, everyone. and we love Achshav Arba Esrei. Yeah, wow!
ברוכים הבאים הביתה.